בסימנה טבה, חומש חדש, ספר חדש, פרשה חדשה. אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה בדף כ"ה עמוד א', ספר בראשית נקרא ספר הישר, על שם שבו יש לנו את התיאור של חיי האבות הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, שנקראו ישרים, שהלכו לפני השם יתברך ביושר. והישרות של האבות הקדושים, אנחנו נלמד עליהם בפרשיות הבאות, אבל בפרשה הזו, פרשת האמונה, יסוד הבריאה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, אומר המדרש, כמו שרש"י מביא כאן במקום בראשית, בשביל תורה שנקראו ראשית, שנאמר ראשית השם קנני דרכו, בשביל ישראל שנקרא ראשית, שעם ישראל גם כן הם הראשית של הקדוש ברוך הוא, כמו שהגמרא אומרת במסכת נדרים בדף ל"ב. אומרת הגמרא בנדרים דף ל"ב עמוד א', אמר רבי אלעזר, אלמלא תורה לא נתקיימו שמיים וארץ, כל קיום העולם הוא קיים בשביל התורה. אנחנו חוזרים עכשיו מתקופה של גן ימים, גן עדן ימים, מראש חודש אלול, תודה רבה, מראש חודש אלול. ועד עכשיו אנחנו בדיוק נמצאים ב-53 ימים עד איסור חג, ימים של קדושה, גן עדן עלי אדמות, גן עדן, אחרי ימים של סליחות, אחרי ימים של תפילות, אחרי ימים של אור, של קדושה, אחרי ימים שבהם רקדנו עם התורה בשמחת התורה ועשינו לה איסור לחג, הלילה, ליל כ"ד בתשרי, לילה גדול מאוד, מובא בכתובים בספר נחמיה, בפרק ח' ופרק ט', בפרקים פרק ח' ופרק ט', מסופר סיפור נפלא על היום הזה, סיפור בקורות ימינו, בכתובים. מסופר שם שבשנה שעלו עם ישראל בעליית עזרא הסופר, בעליית בית שני לירושלים עיר הקודש, בנו את בית המקדש, בא אליהם עזרא הסופר, נחמיה תרשתה ועוד כמה חכמים שנזכרו שמה בתאריך א' בתשרי, ואמרו לו, אמר לעם ישראל, מה אתם עושים? התחילו לבכות, בכו, אבל מה אתם בוכים היום? היום זה יום גדול מאוד. איזה יום היום? ראש השנה, א' בתשרי, אתם צריכים להיות בשמחה, כי קדוש היום לאדוננו, חדוות השם מעוזכם, שלחו מנות לאין נכון לו. אמרו לו, איך לא נבכה? למה תבכו? אומר שם מה כתוב בכתובים בספר נחמיה, בכמה מקומות, שאותו הזמן רוב עם ישראל היו נשואים לנשים נוכריות, לא עליכם. אז בכו. מה עשה עזרא הסופר? קירב אותם להשם יתברך, אמר להם אל תבכו היום, ולא זו בלבד, תעשו משלוח מנות. טוב, יום אחד, פורים, היום השני, יום ב' בתשרי, כבר רוצים שוב לבכות. אמר להם בוא נקרא בספר התורה. פתחו את ספר התורה. כמו היום, אדם רוצה לשאול איזו שאלה, אז הוא אומר לא, בוא, איפה שיפתח לי, זה סימן מהשם. זו שאלה אם מותר לעשות את זה. יש אומרים שזה בעיה, מצד תמים תהיה מהשם אלוהיך. לא ניכנס לסוגיה הזו כרגע. בכל אופן, פתח להם את ספר התורה. והנה הם קוראים בספר התורה, חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים. אתם מה צריכים לעשות סוכות? כתוב שם מפורש. אם יש פה תנ״ך, אני אקרא לכם בפנים, בספר נחמיה. כתוב שמה, אם אפשר לקרוא בפנים את שתי הפסוקים האלה, נשמח מאוד. כתוב שמה מפורש, שאמר להם נחמיה, אמר להם, הנה כתוב כאן בתורה שאתם לא שמרתם סוכות. ממתי? ממות יהושע בן נון, כך כתוב מפורש בכתובים. רוצים לעשות חשבון? זה קרוב ל-910 שנים. שרוב העם ישראל לא קיימו מצוות סוכה, חוץ מהיחידים, חוץ מהבודדים. בואו נעשה חשבון. העם ישראל יצאו ממצרים בשנת בית אלפים תו ממחד, כך כתוב בגמרא בעבודה זרה דף ט עמוד א'. זה החשבון. בשנת במתח, אל תהיה במתח. בית אלפים תו ממחד, יצאו עם ישראל ממצרים. היו במדבר 40 שנה. מאותו זמן שיצאו ממצרים, עד שדוד המלך בנה את בית המקדש, איך אמרנו אתמול ושלשום, הרחמנו, תודה רבה, הרחמנו הקים לנו את סוכת דוד הנופל, את סוכת, כתוב בפסוק, בזכריה, כתוב סוכת בלי וב, סמך, כף תו, ביחד זה 480, בדיוק 480 שנה, מאז שעם ישראל יצא ממצרים, ובנו את בית המקדש, בדיוק 480 שנה, סוכת דוד, דוד המלך, 480 שנה עד שנבנה הבית בהדרו.
480 שנה. בית מקדש ראשון, כמה שנים היה? יפה. בוא נוריד 40 שנה הראשונות, הרי שאז עדיין היו במדבר ועשו מצוות סוכה. יש מחלוקת בגמרא בדף י"א עמוד ב', מסכת סוכה, בין רבי אליעזר לבין רבי עקיבא, וגם במחילתא בפרשת בוא, האם עשו סוכות ממש, או ענני כבוד עקיפם, מוקד איתלה, מוקד איתלה, אבל עשו מצוות סוכה. אומר הנביא, אומר הכתובים, ממתי הם לא קיימו? מימות יהושע בן נון. יהושע בן נון נכנס לארץ אחרי 40 שנה. נוריד, הגענו מ-480, 440 שנה. 440 שנה. מה למטה? תוסיף עוד 410, תוסיף עוד 70 שנה של גלות בבל. עזרא הסופר עולה, יוצא לנו בדיוק קרוב ל-900, 910 שנים, כתוב מפורש שהעם ישראל לא קיימו מצוות סוכה. מה הוא אומר להם? אומר להם בבית בתשרה, בתאריך בית בתשרה, הוא אומר להם, הגיע הזמן שאתם צריכים ללכת, הנה כתוב בתורה, כתוב בתורה שקראנו, שאתם צריכים לקיים מצוות הסוכה. וביום השני נאספו ראשי האבות לכל העם הכהנים ולווים לעזרא הסופר ולהזכיר את דברי התורה. וימצאו כתוב בתורה, מצאו, כתוב בתורה אשר ציווה אדוני ביד משה אשר ישבו בני ישראל בסוכות בחג בחודש השביעי. ואשר ישמיעו ויעבירו קול בכל עריהם ובירושלים לאמור. לכו לכל הערים בארץ ישראל, לכו לירושלים, מה תגידו להם? צאו ההר ועבירו עלי זית ועלי עץ שמן ועלי הדס ועלי תמרים. ועלי העץ אבות, מה ההבדל בין העץ אבות לבין עלי הדס? הפסוק לכאורה כופל על עצמו, זה לא כפילות. עלי הדס זה הדס שוטה. זאת אומרת, הדס הוא לא משולש, ועלי העץ אבות זה הדסים. פעם היו מסקרים בתוניס, היו מסקרים החכמים בהדסים גם. לעשות סוכות ככתוב. מה עשו עם ישראל? אמרו, לכו להר. אמר להם, הנביא אומר להם, לכו להר, תמצאו שמה הדסים, תמצאו שמה תפנות, תעשו סוכות. מתי הוא אומר להם את זה? בבית בתשרי. כי סוכה כבר 30 יום לפני כבר אפשר להכין, הנה, הכינו. ואז לא מסופר מה היה בעשרת ימי תשובה, איך עבר עליהם כיפור, זה לא מסופר פה. מה כן מסופר, איך עבר עליהם סוכות? ויצאו העם ויביאו ויעשו להם סוכות, איש על גגו. הנה, איש על גגו. כמו שכתוב בגמרא בעבודה זר דף ג' עמוד א', שהקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא, מוציא למחמה לרתיקה וכל אחד עולה על גגו ובועד בסוכתו, על גגו. יש לי בזה דרשה שלמה, דווקא, למה דווקא על הסוכה היו עושים גוגר? אבל זה נשאיר לסוכות הבאה בעזרת השם. ובחצרותיהם ובחצרות בית האלוהים וברחוב שער המים וברחוב שער אפרים. ויעשו כל הקהל השבים מן השבי סוכות וישבו סוכות. כי, שימו לב, כי לא עשו סוכות ממי יהושע בן נון, כן בני ישראל עד היום ההוא. רבותיי, 900 שנה, עם ישראל לא קיימו מצוות סוכה, חוץ מיחידים. ותהי שמחה גדולה מאוד. אנחנו שעושים 7 ימים סוכות, איזה שמחה יש לנו. עם ישראל אחרי 900 שנה בעליית עזרא הסופר באים ומקיימים מצוות סוכה, ותהי שמחה גדולה מאוד, איזה שמחה הייתה שם. אומר בא הנביא בא עזרא וקורא להם בספר התורה ויקרא בספר תורת האלוהים יום ביום מן היום הראשון עד היום האחרון, כל יום קראו בתורה בתתווה לחודש, בתתווה בתשרה, בתזיין, ביוזיין, ככה הכל עד יעשו חג שבעת הימים ביום השמיני עצרת כמשפט. והנה מה היה הלילה, רבותיי חברים, תראו מה המסופר, מה היה הלילה בכ"ד בתשרי. נחמיה פרק ט', כל אחד יקרא בבית. וביום 24 לחודש הזה, נאספו בני ישראל בצום ובסקים באדמה עליהם. היום הזה יום בהיסטוריה של עם ישראל, הלילה, ליל כ"ד לחודש בתשרי, זה יום גדול בהיסטוריה היהודית, יום שעם ישראל עשו בו תשובה. יום שעם ישראל שמו צום, היו בצום. למה היום? למה לא אתמול? למה לא בכף ג'? כי בכף ג' אסור, זה איסור חג. גמרא אומרת בסוכה ממאה עמוד ב' למעלה בראש העמוד, איסור חג צריך לעשות בו משתה, צריך לעשות בו שמחה, אי אפשר. וביום 24 לחודש הזה, חודש תשרה, נאספו בני ישראל, כל עם ישראל נאספו, בצום. ובסקים, למה סקים? כותב החסד לאברהם, כותב רבי אברהם אזולאי, רבה של חברון. וכך מביא רבי אליהו הכהן האיתמרי בספר מדרש תלפיות, כך כותב בספר עמק המלך, ועוד שסגולה תשא כל מי שלובש אותו, סגולה שלא ישלוט בה מזיקים, כי שא גימטרי 400, זה 400 גומדד העשב. שק, דווקא של עזים, להרחיק מהם, כי איזה דינים, תוקפה דדינה. אז בצום, קודם כל היו בצום, אחר כך שמו שקים עליהם, כל עם ישראל שמו שקים ואדמה עליהם, גם שמו עפר, להזכיר להם את יום המיטה, שמו עליהם גם עפר, אדמה, לזכור, העלו עפר על ראשם, ובחו לקדוש ברוך הוא בלילה הזה, כמו שעכשיו אנחנו אוחזים, ליל כ"ד לחודש, איזה יום גדול זה עכשיו,
מלבד כל הסגולה של תשרי, איזה יום גדול. ואז מה כתוב? ויבדלו זרע ישראל מכל בני נחר, ויעמדו ויתוודו על חטאותיהם ועוונות אבותיהם. כתוב לפני כן בפרקים הקודמים שרוב עם ישראל היו נשואים לנשים נוכריות, היו קשורים ככלב השם ישמור בסתרה אחרה בדברים לא טובים. כשהגיע היום כ"ד לחודש, עם ישראל קיבל על עצמו תשובה מאהבה. העלו שקים על ראשיהם, העלו צומות, שקים, אדמה, ועשו תשובה, ועזבו אוטומטית את אותם נשים נוכריות. אומר הפסוק, ויקומו על עומדם, אחרי שהתוודו ועשו תשובה, ויקומו על עומדם, קמו, קמו מהצער, קמו מכל הבלבול שהיה להם, ויקראו בספר תורת השם אלוהים רביעית היום, ורביעית מתוודים ומשתחווים להשם אלוהים. אתם יודעים איזה תפילה הם פתחו ואמרו אותו יום? יום, יום, יום אנחנו אומרים את התפילה הזו. התפילה פה שהם אומרים זה מה שאנחנו אומרים בחצי השני של ויברך דוד. אתה הוא אדוני אלוהים, אתה הוא אדוני לבדך, אתה עשית את השמיים, ושמי השמיים וכל צבע העם, הארץ וכל אשר עליה, ימים וכל אשר בהם, אבל אתה מחיה את כולם, וצבא השמיים לך משתחווים, אתה הוא השם האלוהים. כל התפילה הזו שאנחנו אומרים כל יום, זה תפילה שמתי התחברה? על ידי עם ישראל ביום כ"ד לחודש. לא, לא שאלת, קראת לי, באתי. אמרת לי מה אני. אז לכן, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. לא מתענים, אבל לא מתענים תענית ציבור. תענית יחיד מותר להתענות בחודש תשרי. זה לא גרם מתענית, לדעת מרן השולחן ערוך, כמו שכתוב לגבי חודש ניסן. אחינו האשכנזים יוצאים ביד רמה, הם לא מתענים בכלל, אפילו לא תענית יחיד. לכן אם יש להם אבלות עליו והם, שמרן כותב בשלוש מקומות, גם ביורי דעה, גם באור החיים בתקסח, גם ביורי דעה פעמיים בלכות אבלות, שאדם צריך לצום על אביו ואמו, אז בני אשכנז לא שמים בראש חודש, בחודש ניסן בכלל, אבל בני ספרד מתענים? תענית יחיד מתענים, תענית ציבור לא מתענים. אז אותו דבר גם עכשיו. עם ישראל צם, כל עם ישראל צם, כי זה היה הוראה, הוראה שעם ישראל צריכים לצום, ויצומו. עכשיו, מי שקורא את זה ומתבונן, יש פה הרבה מה להעריך מה היה בה, אבל קודם כל, סגולת היום הזה הגדול שלנו, של עכשיו, הסגולת היום, זה יום שאנחנו יכולים להתקרב לקדוש ברוך הוא. כתוב בספר של מאה שילוח, הרב הקדוש מאזביציה, הוא היה אחד מרבותיו של שר התורה הכהן, רבי צדוק הכהן מלובלין, גאון הגאונים, שהיה מתמיד עצום, מסופר שבעיירת לובלין, היו שומעים, היו בלילות, היו שומעים כל העיירה, לא הייתה עיירה גדולה, לא כמו, אולי קטנה יותר מכל הבוחרים, אבל הייתה גדולה. היה שמעו את הקול של הניגון של הגמרא שלו, יושב לומד. היה ענק שבענקים, רבי צדוק הכהן מלובלין, והיה נשוי לאישה, וכשהיה בגיל 13, כבר עטפו אחריו. ורק כשגדל יותר, גיל 15, משהו כזה, הוא התחתן עם בת עשירים. היו קנאים גדולים שאמרו, איך זה ככה, העשיר הזה זכה בכזה חתן מתמיד וגאון עולם? מה ככה? התחילו לרחל. מה רחלו? החלו, אמרו על האישה, על לשון הרע, שחס ושלום נסתרה. באו שני עדים לבית דין, והעידו, העידו שראו את אותה אישה פלונית, אשתו של הרב, של רבי צדוק הכהן, שהלכה ונסתרה. מה יעשה? יש שני עדים, לא היה עדים זוממין, נגמר, הלך. גירש אותה. גירש אותה, והוא כהן, והוא כהן. ולימים ידע את העוול, ואחר כך הוא התחתן עם אישה אחרת, אבל כבר מאוד הצטער, והוא אמר שמה שהקדוש ברוך הוא לא נתן לו בנים, לא נתן לו זרע של קיימא, אמר זה בגלל אותה צער שאותה אישה הצטערה. יש עליו סיפורי מופת זה, אז הוא תלמיד של הרב הקדוש מאזביציה. הרב הקדוש מאזביציה בא למאה השילוח, אומר שכל דבר, הרבה כתבו את זה, אבל ראיתי את זה אצלו גם, הוא אומר שכל דבר תדע לך ביהדות, כל דבר תסתכל בשורש. מה היה? דוגמה למשל, יום העקדת יצחק שהיה, לך זה שפע לכל הדורות אותו יום של העקדה. יום שאתה עושה בו מעשה טוב, הצאצאים שלך על עד ולמי העולמים יכולים לעשות מעשה טוב ביום הזה. ראיתי בספר של הגאון רבי חיים פלאג'י, לפני קרוב ל-15 שנה. הוא מספר שמה על הגאון רבי אליהו ישראל. הגאון רבי אליהו ישראל חי ברודוס, היום הולכים שם באוניות, שבועיים בים, הולכים לשוט באונייה, בעוונות הרבים. אבל לפני עד כ-150-200 שנה, זה היה אחד המקומות, ברודוס, היה שם אחד המקומות שהיה שם
עשרות אלפים יהודים, לא רק יהודים, גאוני עולם, היבול התורני שהם הוציאו, חכמי רודוס, זה משהו מבהיל על הרעיון. אחד המשפחות המפורסמות שעמדו שם, זה הייתה משפחת ישראל. הגאון רבי בנימין ישראל, הגאון רבי משה ישראל, הגאון רבי אליהו ישראל, בעל מחבר ספר כיסא אליהו על ארבעת חיים שמחן ערוך, יש ספר מחנה ישראל על ספר על מסכת מנחות, ספר בן ימין, גאוני העולם היו. ורבי חיים פלאג'י כותב, הלא ראית וגם שמעת על אותה משפחה קדושה, משפחת ישראל, שלא פסקה מהם התורה כבר 8 דורות, כך הוא כותב. איש מפי איש, רב אחר רב, וכולם ענקי תורה וגאוני עולם. עומד דע לך, שמה שלא פסקה מהם התורה לא סתם, אלא בגלל שהם, הראש המשפחה היה לו ניסיון מסוים, והוא עמד באותו ניסיון, אומר, זכה מן השמיים שנתברך הוא וכל זרו. ואני מוסיף בסוגריים, עד היום הזה, משפחת ישראל ידועה בכמה מקומות, יש מהם בקריאת ספר, בעוד מקומות, שהם משפחה של הרבנים, עד היום. זאת אומרת, זה מאות שנים, מאות שנים. זה מזכיר את הסיפור שהיה עם הלבוש, עם בעל הלבושים. זה כשאדם עומד בניסיון, אתה לא יכול לדעת איזה שפע אתה משפיע על הנשמה. אז זה, לכן הסגולה של היום, אז היום כבדלת לחודש בתשרה, צריך לדעת שזה יום גדול מאוד. ומי שמתבונן בפסוקים האלה, ישר שואל את עצמו שאלה. שואל שאלה פשוטה. הוא אומר, תשמע, הרי בראש השנה הרי הוא דיבר איתם. הם דיברו איתו. הם אמרו, כחדוות השם מעוזכם, הוא אמר להם, תגיד, עשרת ימי תשובה, לא יכלת להגיד להם, תעזבו את הנשים הנוכריות? על חטא שחטאנו בגילוי עריות, על חטא שחטאנו לפניך באונס, על חטא שחטאנו לפניך בירור הלב. אין להם את הנוסח הזה. ריבונו של עולם, עזרא הסופר, נחמיה הרשתה. אתה יושב, אתה מוכיח את עם ישראל, אתה רוצה לקרב אותם. אתה מחכה לכ"ד לחודש שיעזבו נשים נוכריות? איך יכול להיות שנחמיה השאיר את עם ישראל מראש השנה עד כ"ד לחודש עם נשים נוכריות? כל רגע זה איסור. איך יכול להיות? למה הוא? לא, תבנו סוכות. מה העניין בזה? אז מי שמתבונן, מבין שכשאדם רוצה לשוב בתשובה אמיתית, בלי לחזור, חייב מתוך שמחה. מרן, הגאון, חכם בן ציון אבא שאול עליו השלום, שכששאלו אותו הרבה בעלי תשובה, כבוד הרב, אני רוצה לחזור בתשובה, איך אני אחזור? מלא חטאים, קעקועים, דברים. אמר להם הרב דבר אחד, תהיו בשמחה. אם הדת תהיה, תעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה, תוכל לחזור בתשובה. אבל אם אתה תהיה כל הזמן בדיקי, מיקי ודברים, אתה לא תוכל לחזור בתשובה. תשובה צריך מתוך שמחה, ולא סתם, אלא תשובה מתוך שמחה, מצווה שעשית מעשה בגופך. זה עם ישראל עשו. עם ישראל היו 7 ימים בתוך צילה דמאמנותה. הם קידשו את כל רמה חבריהם ושסה גידיהם. אין לנו שום מצווה כזו. שום מצווה. שום מצווה. ארץ ישראל וזה. מקווה גם לא. מקווה כתוב בכסף המשנה. מרן בכסף משנה כותב בלכות אבות התאומה. איך ניתר האדם? כאשר יעלה מהמים. משמע, שכשהוא בתוך המים, הוא עדיין לא טהור. עדיין לא הגיע הטהרה. מתי מגיע הטהרה? כשהוא יוצא. לכן מה שמקשים העולם, יש מקווה. זה לא נכון. ועוד, במקווה אתה צריך להיכנס... כיום מבלדך, אבל בסוכה עם רמה חבריך, עם הבגדים שלך, עם נעליים, במקלו, עם נעלו, עם הפונדתו, ואתה קרוב לקדוש ברוך הוא בצילה דמאמנותה, אור השכינה שרתה עלינו 7 ימים, ואחר כך הקפנו את התיבה ורקדנו עם התורה, וזה מה שעם ישראל עשו באותו הדור, שמחו. עכשיו אחרי ששמחתם, התקרבתם לקדוש ברוך הוא באמת מעומק דליבה, זה הזמן עכשיו לדבר על לבכם. כי מה זה? מה זה רעיון של אהבה? אהבה. הם אהבו את נשותיהם. בשביל שהתנתקו, היו צריכים שיכנס אהבת השם בליבם. איך כותב מרן החידה בתפילה של, שאנחנו אומרים בתשליך? שתהיה אהבתך תקועה בליבנו תמיד. כל ראש השנה כשאני אומר את זה, זה מעורר את ליבי. שלא סתם, אהבת השם. אני אוהב את השם יתברך. אתה יכול ללמוד את כל חובות הלבבות, ועדיין לא הגעת לאהבת השם. אתה צריך לעבוד על זה ולהתפלל על זה, ואהבת השם תהיה תקועה מלבך. מה זה תקועה? שלעולם לא יסור מלבך. כמו שפיארנו בסעתה תשמעיה פעם, מה שאנחנו אומרים בברכת המזון, הרחמן, הוא יטעה תורתו ואהבתו בליבנו, ותהיה רתו על פנינו, והרב יעקב יוסף עליו השלום, אני זוכר, היה מוסיף, ותהיה רתו על פנינו ועל בנינו.
טוב, נמשיך. לבלתי נחתה, והוא כל מעשה לשם שמיים. אז אמרנו פעם, מה זה רחמנו, איתה תורה טוב וטוב לבנו, תהיה ירתו על פנינו. איפה יהיה יירה? על רגלנו? על ידינו? מה זה ירתו על פנינו? שתי פירושים. פירוש אחד, אמרנו בסעתה לשמיים, תהיה ירתו על פנינו, שכל כך יראת השם תהיה נסוחה על פנינו, שכל מי שיראה אותנו, יראה בנו שאנחנו זרע ברך השם, יקבל אור ישר ואור חוזר, יגיד אני גם רוצה, אני גם רוצה להתעורר בתשובה. כשאדם רואה איזה חכם גדול בתורה, מה הוא מברך? שחלק כחוכמתו. נכון, הברכה היא ברכה להודות לקדוש ברוך הוא, אבל הרעיון, העומק של זה, כשאתה רואה את אותו חכם, אתה מתגבר בך אהבת השם. שרואים את חכמי ישראל, אז מתגבר בנו אהבת השם, רואים, השתבח שמו, תראה איזה בריאות בראת בעולמך. זה שתהיה אהבתך תקועה בליבנו תמיד. יום כ"ד תשרי, אנחנו כבר נמצאים בתוך אהבת השם עמוק חזק. כבר כל החודש לא אומרים, נגמר. יצא רוב החודש בתהרה, גם עכשיו ממשיכים, כבר לא אומרים תחנון, לא אומרים נפילת אפיים, גם בלי מוהל, גם בלי סנדה, גם בלי אבן, אנחנו מסתדרים, השתבח שמו. למה? לא, חביבי, רוב החודש יצא בתהרה, זה חודש של גאולה, חודש של שמחה, חודש של בית המקדש, חודש של... זה היה התאריך הזה. לכן, אני אומר שהתאריך הזה זה זמן שמקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. תמיד אדם צריך להיות כל מן צמוד לתאריכים. אם אדם יודע את התאריך של היום, הוא יודע איך לנווט את עצמו. לכן יש סגולה ביום הזה, סגולה לא סתם, סגולה בתנך, בספר נחמיה. שאדם שאנחנו רוצים לחזור בתשובה מאהבה, אחרי כל הקדושה של המסה של גן עדן ימים, 53 ימים שהיינו בהם, שהיינו בתוך הקדושה, בתוך התפילה, עדיין המנגינות של הימים הנוראים מתנגנים לנו כשאנחנו ישנים בלילה, עדיין אנחנו חולמים על ישמע אביונך, ועל אל נורא עלילה, ועל התחושות של הימים הנוראים, ועל מפיאל, ועל הרומימך, וכל השירים הקדושים, וקירירם, קירירם, איך רקדנו עם התורה, איך רקדת, איך שמחת עם התורה, איך עכשיו אנחנו ממשיכים את זה לכל השנה כולה. יש הרבה אנשים נופלים למונו אחרי החגים, זה נקרא מונו של החגים. מה זה המונו של אחרי החגים? כשהוא היה בחג, היה לו את ההדסים, היה לו את הלולבים, היה לו את אורחיים, היה לו את הסליחות, הלך, חזר, בא, פתאום חביבי הכל חוזר. אבל איך התימנים אומרים? החודש הבא, איך שאנחנו בעזרת שם שבת מברכין, איך נקרא לה? שבת מברכין, שבת מחשבן, אז הוא קורא מר חשבן. אז למה מר חשבן? הוא מר, אין בו חגים. אבל אחינו התימנים קוראים לזה מרח שוואן. מה זה מרח שוואן? מלשון ריחוש, שעדיין השפתיים שלנו מרחשות, עדיין אנחנו דבוקים, אין כזה חודש שאנחנו לא, תמיד אנחנו דבוקים, כל השנה אנחנו דבוקים בשם יתברך, בפרט היום הזה, זה יום שיכול, איך אומרים, לקבוע לנו בפועל לכל השנה, אין מנו אחרי החגים השנה בעזרת השם, כל מה שגן עדן ימים שהיינו 53 ימים, אנחנו עכשיו, איך אנחנו אמרנו בתפילה אתמול במוסף, ובמנחה, ובשחרית, בערבית, ועשיינו, השם אלוהינו את ברכת מועדיך, מה זה ועשיינו? יש כמה פירושים. פירוש אחד ועשיינו, נישון נישואין. שאינם מחוברים תמיד למועדים. ועשיינו, תרוממנו. ועשיינו, תשים אותנו. תמיד נהיה באותה תחושה. תמיד נהיה בתחושה של החג, של הקדושה, של השמחה. איך אמר הגאון המקובל שנפטר לפני כשנה ומעט? הגאון רב שריה דבילצקי עליו השלום. הוא למד אצל רבנו המקובל, ראש המכוונים, מורנו ורבנו הרב מרדכי שרעבי, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא למד אצלו, הוא אחד מתלמידיו היחידים שנשארו, שהוא נפטר לפני כשנה ומעט. הרב דבילצקי כותב בפנקס הקבלות שלו, באלף אלול, כתוב שאני ראיתי בכתב ידו, הוא כותב שמה, היום אלף אלול, אני מקבל על עצמי, שכל יום מחודש אלול ארגיש כמו יום כיפור, וכל לילה ארגיש כמו ליל כיפור. זה 40 יום שהוא הרגיש. 40 יום הוא הרגיש ביום כיפור, הוא קבל, אומר, אני מקבל על עצמי להרגיש. תראה מה זה. הטוב, הוא 40 יום, בוא אנחנו איך אומרים? נאסוף את מה שזכינו בימים האלה, וכל יהודי, כולנו טהורים, כולנו בני שחד נחנו, כולנו אוהבים את השם יתברך, שאת אותה אהבת השם שזכינו לה, כולנו זכינו. אחד אמר, אחד אמר הרבה, אחד אמר מתווה שכבו לשמיים, כולנו רקדנו עם התורה, כולנו שמחנו עם התורה, אנחנו צריכים להכין את הלב שלנו בפנים. ולכן השנה עכשיו אנחנו מתחילים חומש חדש, ספר חדש, שנה חדשה, זמן חדש, עונה חדשה. כל אחד ישתדל בלי נדר, חוק לישראל, בלי נדר לקרוא, שני מקרא ואחת תרגום, כמה זה מקדש את הנשמה. אז בואו נראה איזה פסוק שתיים מה שנספיק בראשית דברי אלוהים.
את השמיים ואת הארץ. אז יש לנו בראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, זה שבעה. יש לנו שבע תיבות, שבע מילים, שבעה מילים בפסוק הראשון. למה שכל שבעת הימות השבוע הכל בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ? כי אין חדש כמו שקראנו בסוכות, כי אין חדש תחת השמש, אין שום חדש. הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה ומחדש את הבריאה בכל רגע ורגע, ושום דבר אחר אין, רק אמונה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, ואחר כך כל הבריאה כולה, ביום הראשון וביום השני עד שמגיעים ליום השביעי. כותב רבנו אלעזר מגרמזיה, מגדולי רבותינו הראשונים, שכל המשפחה שלו נרצחו. בספר הרוקח, אחינו אשכנזים אומרים הרוקח, אנחנו אומרים הרוקח. כותב רבנו הרוקח פה על הפרשה שלנו, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. בוא נספור כמה פעמים כתוב שם את המילה אשר עשה. שלוש פעמים, נכון? יחולו השמיים וכל צבעם, אחד אלו מיום שמלכתו אשר עשה, ושבו עוד בו משווים מקום מלכתו אשר עשה, בא יחולו יום שמלכתו כמו שמלכתו אשר ברא אליהם לעשות. אשר, אשר, שלוש פעמים אשר, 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 אשר. למה שלוש פעמים אשר? מה העניין של שלוש פעמים אשר בפרשת ויחולו השמיים? יש הרבה דקדוקים בפרשה הזאת. אומר רבנו נזר מגרמזיה, תפתח את פרשת חוקת, פרשת פרה אדומה. אגוי לך פרה אדומה, אשר, אין בו אשר, לא עלה, אשר. אומר ללמדך, מה פרה אדומה מחפרת ומתהרת? אף השמירת השבת מחפרת ומתהרת. ואגיד לכם דבר, לפני שנסיים, אפשר להאריך בזה הרבה, יש בזה דרשות ארוכות. אגיד לכם דבר שהתעוררתי בו לפני כמה שנים. פעם אחת בשעת ההבדלה, כל פעם מתחדש לי בזה יותר עד שנהיה לי בהירות. אגיד לכם אותו. כל יהודי, כל יהודי הוא שבת. מה הראיה? אנשי כנסת הגדולה אמרו לנו את זה. איפה אנשי אמרו? בברכת ההבדלה. שימו לב, יש לנו ארבע הבדלות ושם הוויה, י' כ' ו' כ'. המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל העמים, בין יום השביעי לששת ימי המעשה. בוא ניקח פה ארבע מול ארבע. ארבע מול ארבע. שימו לב, זה דבר נפלא. קודש מול חול. אור מול חושך. ישראל מול אומות העולם. שבת מול ששת ימי המעשה. נמצא שאור ועם ישראל והשבת והקודש דבר אחד, חטיבה אחת. אתם עשיתו לי חטיבה אחת מהעולם, אף אני אעשה אתכם חטיבה אחת מהעולם. יש ברכות. מה זה יהודי? יהודי זה אור, יהודי זה קודש, יהודי זה שבת. הנשמה של היהודי זה שבת. אז מה זה בשבת? כל שכן, כל יהודי, מלבד מה שכתוב בזוהר, צדיקים, חינת שבת, כל יהודי, כתוב אנשי אקסטר גדולה, מבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושר ישראל העמים. מה זה שבת? שבת זה הגבלה. הגבלה, והגבלת את העם. הקדוש ברוך הוא מגביל את הבן אדם, אומר לו, אדוני, תאמין שאתה שותף במעשה בראשית ברגע שאתה אומר ויחולו. מה זה ויחולו? ויחולו מלשון כיליון, גמרתי את הבריאה. אבל כותב הרב הקדוש, אחד מהאדמו"רים הראשונים של חב"ד, לא האדמו"ר האמצעי, אולי אחד לפניו, ולא זוכר את השמות שם כל כך, הוא אומר שם, מה זה ויחולו? הוא אומר מלשון קלה. עם ישראל התחתנו, נהיה נישואין עם הקדוש ברוך הוא. השבת היא הבת זוג שלנו, כך אמר רבי שמעון בר יוחאי במדרש רבה, בראשית רבה, פרשה י' א', תסתכלו על הפרשה, פרשה י' א', פרשות ארוכות יש. פרשה י' א', שמה כתוב, אמרה ברו יום ראשון ואמר לקדוש ברוך הוא, אמר רבנו שלנו, נתת לי בן זוג, יום שני, יום שלישי יש לו בן זוג, יום רביעי, חמישי יש לו בן זוג, יום שישי. בהזדמנות אולי נסביר לכם למה זה בן זוג, זה לא סתם בן זוג, חייב שיהיה התאמה. מה התאמה בין יום ראשון ליום שני? יש מגלה עמוקות על זה, לא נאריך בזה עכשיו. קיצור, הגיע יום שביעי, שבת לעשות, יום השביעי שבת מנפש. באה שבת, אמר רבנו של עולם, אין לי בן זוג, לכולם נתת בן זוג, לי לא נתת. מה תגיד? ישראל יהיה בן זוגך. ברוך הבא. ברוכים הבאים, מורנו ורבנו. הנה, אני מסיים. אז זה עם ישראל, הקדוש ברוך הוא נתן, מה? את בן זוגך. זה השבת. בכבוד הרב, הנה, אני מסיימתי, מגילה. הקדוש ברוך הוא נתן לה את בן זוגך. השבת זה הבן זוג של עם ישראל. מה זה בן זוג? שנשואים אחד עם השני ושמחים אחד עם השני ויש ביניהם אהבה. כמו שיש אהבה, כמו שהרב מלמד אותנו על השלום בית, על הטהרה. שבת זה בחינה של חתונה, כך כותב הרמב״ם בספל, סוף פרק למד מלכות שבת, הרמב״ם כותב בפרק למד מלכות שבת, שאיך אדם הוא נראה ביום שבת כמייחל ומצפה לקראת המלך. מסופר על הבריסקרוב, הרב יצחק זאב מבריסק,
סולובייצ'יק, כשהיה מגיע כשעה בערך לפני כשבת, היה יושב ככה, יושב ככה על המיטה. יום אחד בא אצלו אחד הגאונים שהיו בירושלים, אמר כבוד הרב, כבודו בלי ספר, בלי שום דבר, אמר לו, אני מקיים הלכה ברמב״ם, כתוב ברמב״ם להיות מצפה ומייחל, אני יושב ומצפה ומייחל לקראת המלך, מצפה שהשבת ייכנס. זה שאדם הוא מצפה, שאדם הוא מכין את עצמו לשבת קודש. עכשיו הנה יש לנו הזדמנות, השבת הראשונה של השנה בסימנה טבה, אנחנו מכינים את עצמנו לקראת השבת קודש. מעכשיו שאדם מכין עצמו, ההכנה היא מתפרסת על הרבה דברים, אבל שאדם יכין את הלב שלו להתחבר לשבת. ויפה לסיים בסגולה ששמענו השבוע מפי מרן ראש הישיבה הגאון הגדול חכם משה צדקה, השם ישתן לו רפואה שלמה ויהיה חמה בטוב שנותיו בנעימים. כל שבת יש כאן בית הכנסת קרובה שאול צדקה, והרב ביקש לפרסם לכל אלה שמעוקבים בזיווג שיבואו השבת הזאת בלי נדר להתפלל עמו, ובעזרת השם ינסעו. הם עושים, הרב עושה סיום על סדר נשים במשניות שנלמד לא יודע לכמה זמן, כל שבת במשך הרבה תקופה, ומה שמי שיבוא לשעת הסיום בעזרת השם יתפלל איתם, יהיה לו זיווגים הגונים. אז בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, נזכה לשנה טובה, והיום הזה כמו שלמדנו יהיה גדול לישראל, נזכה לתשובה מאהבה, נזכה בעזרת השם לשמור את כל שבתות ימי חיינו בשמחה ואהבה, וכן ירצון ונאמר אמן.